אנחנו בפרשת שמיני, ואנחנו גם ניגע קצת בפרשת תזריע, כי אחרת אנחנו לא ניגע בעד שנה הבאה. ביי, אלעד. כן, בטח. אז בואו נקרא את פרשת שמיני, ונחדש עליה עוד דברים. ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, ועי לעולה תמימים, והקרב לפני אדוני. ולבני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עזים לחטאת, ועגל וכבש בני שנה תמימים לעולה, ושור ועיל לשלמים לזבוח לפני אדוני, ומנחה בלולה בשמן, כי היום אדוני נראה אליכם. בעצם, משה קורא לאהרון, ואומר לו, תשמע, קיבלתי, נקרא לזה תקשור, כדי שכולנו נבין, קיבלתי איזשהו תקשור, הקדוש ברוך הוא מבקש שאתה תעשה X, Y, Z, ושבני ישראל יעשו X, Y, Z, כי היום, ביום השמיני, אדוני נגלה אליכם. עכשיו, אנחנו יודעים שיש 7 ימים בשבוע, נכון? אין יום שמיני, נכון? יש ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, ועוד פעם חוזר ללופ. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, ועוד פעם חוזר ללופ, ועכשיו פה הקדוש ברוך הוא אומר, ביום השמיני. עכשיו בן אדם אומר, אוקיי, היום רביעי, חמישי, שישי, שבת, איפה היום השמיני? כי עכשיו חוזרים ללופ של ראשון. בעצם קורה פה משהו, כי יום שמיני זה יום שהוא לא קיים במערכת, במערכת של בני האדם, היום השמיני. אנחנו יודעים על ברית מילה שזה ביום השמיני. גם ברית מילה, אתם יודעים מה זה ברית מילה. מה קרה לאברהם אבינו אחרי ברית המילה? נגלו אליו מלאכים, נכון? כי יום שמיני זה יום שהוא מעל הטבע. הוא על טבעי. אין אותו בטבע. בטבע יש 7 ימים בשבוע. אין יום שמיני. זאת אומרת שהחוויה של ההתגלות של הקדוש ברוך הוא יכולה לבוא רק ביום השמיני. עכשיו, אנחנו למדנו על 6 ימי הבריאה, נכון? למדנו על 6 ימי הבריאה, שבעצם 6 ימי הבריאה זה מין תהליך חווייתי שכמו שהעולם נבנה, ככה גם האדם בונה את עצמו, נכון? אמרנו, היום הראשון נדלק האור, ביום השני מסדרים את הרגשות, ביום השלישי מצמיחים, כן? יש אדמה, כן? אתם זוכרים את 6 ימי הבריאה? ואז מה קורה ביום השביעי? ביום השביעי זה נירוונה. היום השביעי הוא היום של הנירוונה. אוקיי? זאת אומרת, מתי הקדוש ברוך הוא יכול להתגלות לבני אדם? אחרי שהם שקטו. אחרי היום השביעי. זאת אומרת, אחרי שהם הגיעו ליום השבת. עכשיו, לא ליום השבת, זאת אומרת, להשבתה. הגיעו לנירוונה, אוקיי? עכשיו, אז אנחנו אומרים, אוקיי, הקדוש ברוך הוא נגלה לבני ישראל ביום, נגלה או מבטיח להתגלות ביום השמיני, נכון? ואנחנו יודעים שאם הקדוש ברוך הוא מתגלה, ולצורך העניין הקדוש ברוך הוא, או מי ממלאכיו, או ישויות האור שסובבות אותו מתגלה לאדם, זה אירוע זו נבואה, נכון? למי קוראים נביא? למי שהקדוש ברוך הוא מתגלה אליו. למי שהקדוש ברוך הוא מתגלה אליו קוראים נביא, נכון? אוקיי? אז הנבואה בעצם היא אירוע שהוא כביכול מבחינתנו על טבעי, אבל בחוויה של התורה, כמו שהפרשת שמיני נפתחת, זה כאילו אמור לבוא בטבעיות לאדם. תעשו ככה, והנה אני פה. נכון או לא? קראנו את זה שחור על גבי לבן, נכון? אוקיי. אז למה בעצם זה לא קורה לנו? אנחנו יודעים למה, נכון? אסתי, למה זה לא קורה לנו? דמיונות. אנחנו חיים בדמיונות, אנחנו חיים ברעלים, אנחנו חיים בכובד אנרגטי, נכון? לא רואים. מה זה? לא רואים. הכוח המדמה
מדבר עליו הרמב"ם המון, הכוח המדמה מפריע לתודעה שלנו. אנחנו חיים דימויים של דברים שאנחנו יוצרים, כן? במחשבות שלנו, ברגשות שלנו, במקומות האלה שאנחנו לא מתוקנים בהם. ואז התודעה לא נקייה, אין נירוונה בתודעה. ואם אין נירוונה, אמרנו, אגו ושכינה לא יכולים לדור במקום אחד. אז אם יש 6 ימי בריאה, שאותם אנחנו צריכים כביכול לעבור כדי לתקן את עצמנו, אנחנו מגיעים ליום של נירוונה, ואם אנחנו בנירוונה, מה קורה? יש התגלות. יש אפשרות לתקשר עם תדר יותר גבוה. אוקיי? עכשיו, אנחנו בזמנו דיברנו על מגילת אסתר, נכון? ודיברנו על מגילת אסתר בהקשר של סוג של עידן חדש, נכון? 127 מדינות, כולם חיים ביחד, בהרמוניה, מלך אחד שולט על כולם, כן? זה סוג של איזשהו עידן חדש. וזה באמת עידן חדש, כי אומרים שלעתיד לבוא, חג פורים זה החג היחיד שישאר, נכון? שכל החגים יתבטלו, כי אנחנו כבר לא נצטרך אותה. אולי הם יהיו זיכרון תרבותי, אבל מה שישאר לחגוג, זה את חג פורים. זה מה שאומרים מקובלים, כן? כולנו יודעים את זה, שמענו את זה לא פעם ולא פעמיים. ולמה? כי מדובר על חג שהוא מעל הטבע. נכון? דיברנו על זה לא פעם ולא פעמיים. זה חג שהוא מעל הטבע. ואם זה חג שהוא מעל הטבע, זה אומר שהוא נצחי, ואפשר ללמוד ממנו המון דווקא על החוויה של היום השמיני. כי מה קורה בפורים? 127 מדינות חיים בהרמוניה. הלוואי וזה היה קורה פה בשנות 2023, כן? אבל 24, סליחה, אני איכשהו נתקעתי שם באוקטובר. אבל מה אומר אחשוורוש לאסתר? מה אומר לה? מה הוא מניח לה על הראש? שימו לב מה הוא מניח לה על הראש, זה חשוב מאוד בנות. הוא הניח לה על הראש כתר מלכות. אסתר קיבלה על ראשה, שימו לב, כתר מלכות. מה זה ספירת הכתר? זה הספירה הכי גבוהה שיש, נכון? זה העין. מה זה מלכות? ספירה נמוכה שיש. מה אסתר קיבלה על ראשה? גם וגם. כתר מלכות. הקצוות. היא קיבלה מלכות, אבל יש כתר מלכות. זאת אומרת, החוכמה, כתר חוכמה ובינה עם המלכות ביחד. אין, להגיע לכתר חוכמה ובינה זה להגיע להערה. זה השלוש, כן? זה 3 הספירות הראשונות, זה להגיע להערה. ואסתר קיבלה כתר מלכות, זאת אומרת, היא קיבלה את הכתר, את העין ואת המלכות. כי בעידן החדש, ככה בני האדם צריכים להיות. הכתר שולט במלכות. מה קורה פה היום? רק מלכות. רק מלכות, אין כתר, אין חוכמה בינה, אין כתר חוכמה ובינה. יש רק את הנמוך. יש רק את השכלי. מה לעשות? הגבוה איננו עדיין. סופי, כן. היום השמיני, כן. וגם בהתחשב בזמן של הפרשה, כן. לא קשור איכשהו ליום השמיני של פסח, שאנחנו... זה גם, זה פתח קוסמי, יפה מאוד מה שאת אומרת. נכון, כל פעם שאת שומעת יום שמיני, זה יום שהוא מעל הטבע. גם זה מילה. מה היה ביום השמיני? אנחנו עושים את יציאת, זה שירת הים. בוודאי, זה מעל הטבע. זה אז ישיר משה ובני ישראל. זה כולם באחדות שלמה שרים שיר לאדוני. זה אחדות מטורפת. בוודאי. אבל שוב, יום שמיני זה יום שהוא מעל הטבע. ואנחנו היום נבין את זה. כן? אז אמרנו שכשאין בנו כתר ויש בנו רק מלכות, אנחנו בבעיה. למה אנחנו בבעיה? ועכשיו אני רוצה להסביר את זה טוב. כשאנחנו נמצאים רק בעולם המלכות, אז אנחנו נמצאים, שימו לב, בעולם של כפייה. המלכות היא סוג של כפייה. הנשמה שלנו לא זוכרת את הרשימו שלנו, אנחנו לא זוכרים את הגלגולים הקודמים שלנו, אנחנו לא זוכרים מה הייעוד שלנו, לא זוכרים כלום, אנחנו באים לפה נבח, כן? תינוק שנשווה, כן?
ואז אנחנו נכנסים לתוך מערכת של כפייה. ומה המערכת של הכפייה? אנחנו כביכול, כן? כביכול, לא בחרנו לאן להיוולד. לא בחרנו מי יהיו ההורים שלנו. לא בחרנו באיזו ארץ נהיה. לא בחרנו את הבית ספר שלנו. בגלל שאנחנו לא בוחרים את הבית ספר, אנחנו גם לא בוחרים את החברים שלנו. הם כופים עלינו גם את החברה של בית הספר, כן? ותשימו לב באיזה מערכת כפייתית אנחנו חיים, כשאנחנו חיים בעולם המלכות. עכשיו, אם היינו חיים בעולם המלכות עם כתר, אז אין בעיה. כי יש את החוכמה, יש את הבינה, אנחנו מבינים כבר שהעבודה היא מבפנים ולא מבחוץ. אבל דווקא אסתר הייתה הכי בכפייה. אבל תשימי לב איך היא לא... היא כמו יוסף, כן? היא כמו יוסף. היא לא רבה עם אף אחד, מה שאומרים לה היא עושה, היא כאילו כנועה. במרכאות כנועה, אישה מאוד חזקה, כן? אבל כאילו נכנעת לעולם המלכות כי היא חיה בפנים. כמו יוסף. יוסף גם נכנע לעולם המלכות, הוא לא התווכח עם עולם המלכות. שמעת אותו מתווכח? כפרה עליו, לא מתווכח. בן אדם נשמה. זורם עם הימים, הוא מבין שהוא בא לפה 80 שנה, 90 שנה, יאללה. לא מבזבזים על זה את הזמן היקר של המוח האלוקי. כן, יודעת, זה קשה להבין את זה. אבל בואו ננסה מעט. כי אנחנו חיים בעולם כפייתי. כשאנחנו מנסים קצת לצאת ממנו, אנחנו מאבדים את זה. אנחנו מפחדים מעולם שהוא לא כפייתי. אנחנו זקוקים לכפייה כדי להרגיש מוגנים. אז היה. במקום להבין שההגנה הכי גבוהה שאנחנו יכולים לתת לעצמנו, זה כתר, חוכמה, בינה. זה לצאת לחופש, זה היציאה ממצרים. מהמיצרים של הכפייתיות, של הלופים, שחוזרים על... את יודעת שבאחד מהעקרונות של חסידות חב"ד, אני מניחה שזה חסידות באופן כללי, אז קודם כל צריך להיות, אתה צריך להרגיש שיש לך קשר עם הקדוש ברוך הוא. יפה מאוד. ואם יש לך את הדבר הזה, כל הדברים האחרים מסתדרים, כמו מה שאת אומרת זה פשוט נכון, וזה בדיוק הדבר הבא שאנחנו באים לדבר עליו עכשיו. ממש, אבל. כי הרוחניות, שהיא הדבר הפנימי שבתוכנו, הרוחניות, היא מנסה להוציא אותנו מהכפייה הזאת. כי כשבינינו לבין עצמנו אנחנו חושבים, אנחנו רוחניים. יש לנו תובנות כאלה, אבל אנחנו לא עושים איתם שום דבר, כי מה השכנים יגידו, מה הבעל יגיד, מה האישה יגיד, מה זה. את יודעת כמה נשים מבוגרות שאוהבות לשיר, באות אליהם, אני מה זה אוהבת לשיר, אבל אני כבר... כן, כן. הרבה אנשים שרוצים לעשות דברים, כאילו, הם כל הזמן מחפשים את הכפייתיות הזאת של גיל, של מצב, משפחתי, כל הזמן בתוך איזה מערכת כפייתית. לא באמת נותנים לנשמה את הכנפיים שלה. אפילו, את יודעת, אפילו שאני מדברת, לפעמים אני נמצאת בשיעורי תורה מאוד גבוהים, ואני רואה שהרב או הרבנית, או מי שמעביר את השיעור, הוא ממש מפחד שכאילו, שכשהוא מדבר, שהוא יגיע למקומות שכאילו לא יבינו אותו כבר, כאילו. כמה לנשמה יש כנפיים. למה את כל הזמן מפחדת? נכון, נכון. כי אני רוצה להשאיר אתכם אני כל הזמן מפחדת, כל הזמן, הבנתם אותי, אני גבורה, זה ברור לכם, כל הזמן. זה נורא חשוב. חבר'ה, הרוחניות היא באה מהלב. הרוחניות היא לא באה מבחוץ. אנחנו יכולים לחיות, אני גדלתי עם 5 אחים. יש לי 4 אחים לא רוחניים. יש לי פה אחיינית, היא יכולה להעיד. יכול להיות שגדלנו בבית של תורה, אבל לא כולם התחברו לתורה. זאת אומרת שרוחניות זה משהו שאתה בוחר. זה לא כפייה. יכולים להגיד לך להיות דתי, לכפות עליך להיות דתי, אבל רוחניות זה בא ממעמקי הלב שלך. ובגלל שזה בא ממעמקי הלב שלך, בגלל זה, בניית הקומה שלך כבן אדם, היא ברוחניות שלך. כי בסוף זה מה שזוכרים לך. אם היית רוחני או היית לא. איך התנהגת? איך התנהגת לאנשים? הרבה פעמים תשימו לב, תשאלו על מישהו, אז הוא יגיד, הוא היה נחמד, הוא חייך, הוא היה עצוב. אנשים זוכרים מה גרמו להם להרגיש. כי אנשים לא שמים לב, הם חושבים תמיד שהם עובדים עם, הוא עורך דין, הוא שופט, אבל הם לא עובדים עם זה, כי בסוף איך השופט הזה גרם לך להרגיש? או איך החברה, השחקן שלך גרם לך להרגיש? בסוף זה, מה הלב מרגיש, מה הרוחניות, כמה רוחניות יש בו, כמה אפשר באמת לדבר איתו שיחות של נשמה.
זה מה שאנחנו מחפשים בסוף. אוקיי? וזה הדבר היחיד שאמרנו שבאמת אין עליו כפייה. עכשיו, אז אמרנו שבאמת הסיבה שרוב בני האדם לא נמצאים בחוויה רוחנית זה בגלל שהם חיים, כן, בלופ של מערכות של כפייה, ובינינו לבין עצמנו, כשאנחנו חושבים על זה, אנחנו לא באמת יודעים להסתדר במערכות של בחירה. כי כשאנחנו כבר צריכים לבחור, אז פתאום רגע, אבל ההוא, ורגע, ואולי, ורגע, כן? אוקיי. לכן, דרך אגב, בבניית בית המקדש, וזה דבר מאוד חשוב שתתייחסו אליו, בבניית בית המקדש, מבקש הקדוש ברוך הוא ממשה, איש אשר ידבנו ליבו. כי כשאתה בונה את המשכן, אז זה בניית הרוחניות שלך. זה כמה אתה מוכן לתת לרוח ממך, מהלב שלך. לא ממקום אחר, לא מהשכל, לא ממישהו שמשהו עשה, אלא מה הפנימיות שלך מוכנה לתת למשכן. עכשיו, אני יודעת שיש נטייה כל הזמן לדבר על בית מקדש, בית מקדש, בית מקדש. מה זה הבית מקדש הזה? אם תסתכלו על בניית בית המקדש, אתם תראו שהיא ממש חופפת לששת ימי הבריאה. אחד לאחד. אחד לאחד. מה זה המנורה בבית המקדש? זה המאורות של יום רביעי. מה זה העריות? זה החיות. מה זה כיור הרחצה? זה המים. מה זה הכהן הגדול בבית המקדש? זה הרוח. זה הכל, אתם רואים שהבנייה של בית המקדש היא ממש בניית האדם, ובניית ששת ימי העולם, נכון? כשנחרב בית המקדש, אומרים בית המקדש נחרב. מה נחרב בעצם? השכל נחרב. הכתר נחרב. אומרים, מה זה בית המקדש? מקדש אבנה לך בתוכי וקורבן נקריב את נפשי האחת. הבנייה היא בשכל, וכשאומרים נחרב בית המקדש הראשון, זה נחרב לנו השכל הראשון, כי עובדה שבגלל ההתנהלות שלנו זה קרה. אז נחרב השכל פעם אחת, נחרב בית המקדש. נחרב השכל פעם שנייה, נחרב בית המקדש פעם שנייה. עכשיו אומרים שרוצים לבנות אותו פעם שלישית, אבל פעם שלישית צריך לבנות את המוח. צריך לבנות את השכל. זו הבנייה האמיתית. זו הבנייה האמיתית. אהלן, אהלן. אנחנו מבינים את זה? כן. אז בעצם מה התפקיד של התורה פה? התפקיד של התורה, התפקיד של השכינה, התפקיד של האמונה פה, זה להוציא אדם לחופשי. זה להוציא אותו ממצרים. זה להוציא אותו, שיפרוץ כבר את ים התודעה הכוזב הזה ללופ הבא, ליום השמיני, לשירת הים. עד פה אנחנו מבינים? אוקיי. אוקיי, אז כותב הארי הקדוש, אני מצטטת. כותב הארי הקדוש ככה, שימו לב. דע, ואנחנו קראנו את זה, אבל אנחנו היום נחדד את זה עוד. דע כי טרם שנאצלו הנאצלים ונבראו הנבראים, היה אור עליון פשוט. פשוט, מסבירים לנו פשוט בחינת מופשט. מופשט הוא ההפך ממוגדר. אוקיי? זה האור הגנוז? כן, זה האור. זה האור הגנוז. דע כי טרם שנאצלו הנאצלים ונבראו הנבראים, היה אור עליון פשוט, מופשט. לא היה אגו, לא היו דמיונות, לא היו הגדרות, לא היו שמות, לא היו החוויות האלה שיוצרים את הדואליות כל הזמן. היה אור עליון פשוט. המילה פשוט היא מאוד מעניינת. פשוט. הכי קשה להיות פשוט. הכי קשה להיות מופשט. זה הכי קשה. הכי קשה. אבל זאת מציאות הנשמה האמיתית. זאת מציאות הנשמה האמיתית. רוצים להמשיך לחיות בלופים? להגיע ליום שישי ועוד פעם לעשות עוד שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע? אין בעיה. 3,500 שנה אנחנו עושים את זה. בואו נמשיך. אין בעיה. אבל זה הולך ומתדרדר. זה לא ככה סתם. כאילו, אם לא תעשו, אז...
אבל את מבינה, מה זה, אור זה פשוט, ואור זה גם מופשט, ואור זה גם מתפשט. מספיק שאת מבינה את זה, את מסבירה את זה לעוד 10 אנשים. שמסבירים את זה לעוד, אין דרך אחרת, כי הבחירה היא בלב. זה לא משהו חומרי. מספיק שאנחנו זה משהו פנימי. להיות האור, ולא להסביר, אלא פשוט להסביר. בדיוק. להיות אמיצה, להגיד את האמת. בדיוק. ולא להמשיך להתחבא. בדיוק. ודרך אגב, משה עושה את זה. משה, תשימו לב, הוא מגיע מארמון מצרים, הוא מגיע מהמקום שהוא הכי מוגדר, הכי חומרי, הכי תאוות הזה, הכי לופים כל הזמן. ושימו לב איך הוא עולה, לאט, מהכובד של החומר, של מצרים, של הכבדות, לאט, עולה, עד שהוא מגיע להיות חציו אדם, חציו מלאך. אומרים עליו, הפך למה? דיברנו על זה. הוא הקליל את עצמו. ככל שהוא ניקה את עצמו מרעלים, מהגדרות, מכל מיני, כל הדברים האלה שאנחנו מעמיסים על עצמנו, מעמיסים על התודעה שלנו, ויוצרים כובד. הוא הגיע לנאצלות פשוטה. הוא הצליח לייצר תדרים גבוהים, כי הוא היה קל. אין עניינים של ברבורי מוח של הגדרות, ואני. אין לו. הוא בפלו. מה זה להיות בפלו? להיות חצי מלאך זה להיות בפלו. מה מלאכים? עושה מלאכיו רוחות. מה זה רוח? זה פלו. משה היה בחצי פלו. מטורף. אוקיי? אז אנחנו אמרנו שהאגו והדמיונות מפריעים לפשטות של הדברים, מפריעים לנו מאוד. ואז אנחנו מדמיינים, ומה הדמיונות יוצרים? הדמיונות יוצרים המון מחשבות, אנחנו מתחילים לחשוב. אמרנו 60,000 מחשבות כל יום, 60,000, 70,000 מחשבות כל יום. איך בן אדם עם 70,000 מחשבות יכול להיות בנירוונה? איך הוא יכול בכלל להגיע ליום השמיני? הוא לא מצליח להגיע ליום השביעי. איך הוא יגיע ליום השמיני? מה אתם חושבים שסתם אלוהים טבע נקודת זמן פעם בשבוע שנדומם מנועים? שנקבל טיפה מהדבר הזה, שאולי נבין את זה קצת. ותשימו לב, מכל המילים, מה הארי בוחר? באיזה מילה הארי בוחר? תדע את זה. תבין את זה כבר. שזהו, תדע שזהו. זה. עכשיו, אני רוצה לספר לכם קצת על הארי הקדוש. מי מכיר אותו קצת? מי שמע עליו? אני מצוות הארי הקדוש, המכונה רבי יצחק בן שלמה לוריה, נפטר והוא בן 38 בלבד. כן? אומרים עליו, תקשיבו טוב, אומרים עליו ככה, שנגלה אליו אליהו הנביא. ואיפה את אורלי? שהוא היה מתקשר איתו. התקשור של הארי היה עם אליהו הנביא. וזה לא סתם שהוא כתב את תורת הקבלה, מן הסתם. כן? אומרים שזה לא הוא כתב, שממשיכי... חיים ויטל כתב, ועוד מעט נבין את זה, את צודקת. לא, הוא כתב, הוא הנחה את הכתיבה רק לרבי חיים ויטל, את צודקת. ומייחסים לו תכונות משיחיות. נכון מאוד. אומרים שהוא הבין את שפת העצים. יש דבר שנקרא שיח התקלים, אתם יכולים לקרוא על זה. הוא היה ממש שומע את העצים מתקשרים, ממש עץ עם עץ. הוא היה יכול לשמוע שיחות של עצים. הוא היה פה רק לפני 500 שנה, תבינו, בתקופה העות'מאנית. הוא לא היה פה לפני הרבה זמן, כן? זה משהו כזה כבר, כן? יחסית קרוב. אומרים שהוא יודע את חוכמת הפרצוף, הוא היה מסתכל על מישהו, היה מיד, רואה את כל הדיאגנוזה שלו, גלגולים קדימה ואחורה, כן? חוכמת הפרצוף. היה יודע להבין, היה דיבורים של חיות, דיבורים של עצים. תבינו על איזה אישיות מדובר. מה היינו עושים כדי להחליף אותו רגע? רק כדי להבין מה זה? נכון? תחשבו על זה רגע. עכשיו תקשיבו. האדם הזה, כל חוכמת הנסתר נמצאת אצלו פה בתודעה, בכתר, כן? והוא כביכול, כשלעצמו, מרגיש את החוכמה הזאת, כן? הוא מוציא אותה החוצה, כן? זאת אומרת,
תבינו איזה בן אדם פנימי, כמה פנימיות ועומק היו בו מבפנים, אוקיי? אתם יודעים כמה תלמידים היה לאדם הזה? לי יש יותר תלמידים. תלמיד אחד. רבי חיים ויטל. הוא ישב עם תלמידים פה ושם, אבל אף אחד לא היה... אף אחד לא היה... היה לו רק תלמיד אחד. עכשיו, בואו נחשוב על זה רגע. תחשבו, כן, אני אקח, סליחה, את אודליה כדוגמה. סליחה שאני לוקחת את אודליה כדוגמה, כי היא תהיה דוגמה ממש טובה. תחשבו שאודליה עכשיו פסנתרנית על, יודעת את כל חוקיות המוזיקה, איך שהיא נוגעת בפסנתר, עפים ניצוצות וזה וזה, ומי בא להקשיב לה? בעלה. תלמיד אחד, בעלה, תלמיד. או מי בא לשמוע את החוכמת המוזיקה שלה, המוזיקולוגיה שלה? תלמיד אחד. מה היינו עושים, נגיד, אנחנו, אם היינו בחוויה כזאת? היינו מרגישים מתוסכלים, היינו מרגישים רע, היינו חושבים שאנחנו לא שווים כלום, הביטחון שלנו היה יורד לאפס, לא היה קורה איתנו כלום. נכון? אבל בא הארי הקדוש, ומעבר לכל הספרים הנפלאים שהוא השאיר פה, מלמד אותנו שאם אתה כל כך מלא, מה זה משנה עכשיו? אם באת לקהל של בן אדם אחד, של 4, החוכמה שלך היא פנימית, אבל זה לא משנה אם תשחרר אותה ל200 איש או לבן אדם אחד. זה לא משנה. כי אם אתה מביא אמת, האמת הזאת תתגלגל גם אם תביא אותה רק לבן אדם אחד. עובדה שהיא התגלגלה. ועובדה שהיא התגלגלה. יותר ממה שכל האומנים שאתם מכירים היום, והוציאו 1000 דיסקים ו1000 ספרים, שכולם יפים וכולם זכו בפרסים, יגיעו אי פעם. אבל תבינו מה זה בן אדם שאין לו רעלים, שהוא מבין את הפנימיות שלו, שהוא מבין כמה הוא שווה, שהוא מסתכל החוצה והוא רואה רק בן אדם אחד. אבל זה לא משנה. יוסף היה כזה. יוסף היה בבור, היה מלך, הוא היה אותו דבר. תראו מה זה. אתם מבינים את זה? תסתכלו איזו חוויה קשה זאת. נגיד אם עכשיו מישהו היה, נגיד מישהו מהחבר, אנחנו מסברים על הארי הקדוש, אז הארי הקדוש נראה לנו משהו רחוק. אם מישהו מהחברים שלנו, הבני זוג שלנו, היה כאילו כזה, יכול להיות שגם אפילו לא היינו מעריכים את מה שקורה לו בפנים. או לא היינו רואים את זה בכלל. אתם זוכרים שדיברנו על זה שאנחנו רואים רק את החיצוניות, רק את הגוף ולא את הנשמה? דיברנו על זה שיעור שעבר. בן אדם כזה, אז היינו רואים אותו, אומרים, אין לו קהל, לא, אז גם לא היינו מתייחסים אליו יותר מדי. תבינו, מה אנחנו מפספסים כל פעם שאנחנו חווים אנשים לפי כמות הכסף, או כמות הפרסום, או כמות כל הדברים האלה שאנחנו חושבים שזה, משם תבוא לנו הישועה. באלוהים נעשה חיל, ושב תשועת אדם. התשועות של בני אדם לא מביאים אותנו לשום מקום. לכלום. זה מרגיש לנו, תאמינו לי, אני הייתי מפורסמת בשנות ה-20 שלי, פצצות. אתם חושבים שזאת הייתה אהבה, כל הקהל הזה שאכל לי את הראש? אתם חושבים שמישהו באמת היה אכפת לו ממני? אבל באלוהים נעשה חיל ושב תשועת אדם. אנחנו יכולים להיות היום למעלה, מחר למטה, זה לא משנה. אם אנחנו מבפנים מסודרים, בקטר, בחוכמה ובינה, מי מזיז אותנו בכלל? אנחנו על טבעיים. תראו את הארי הקדוש. בסדר, אנחנו מבינים? מה אמרת שהוא מת בגיל 38? הוא מת בגיל 38 ממגפה. עכשיו שוב, זו שאלה ששואלים, למה הוא מת בגיל 38 ממגפה? קודם כל, אנחנו יודעים איזה חיים מגעילים היו שם. דבר שני, הוא בא להביא משהו והלך. עכשיו, אי אפשר להיכנס לזה אסתי, כי כל אחד יש לו את החוויה שלו ואת הגלגול שלו, אז אי אפשר להתייחס לזה בצורה קולקטיבית. למה אלה ככה ואלה ככה? לא. כל אדם הוא עולם. כל אדם יש לו את הסיפור שלו. הוא בא, הביא את כל התורה שהוא היה צריך להביא, ביום שהוא סיים להביא אותה הוא הלך. היה לו תלמיד אחד, ותלמיד אחד זה לא הרבה עבודה כנראה. הוא שם עליו את כל התורה שלו והלך. אפילו לא כתב את הספרים שלו, רבי חיים ויטל כתב את התורה שלו. והרב ויטל המשיך את כל המשיך וכתב והכל, אבל רבי חיים ויטל תמיד אומר, אני תלמיד של הארי.
אני, כל החוכמה שלי באה מהמורה שלי. הוא אומר את זה, בריש גלי, כל הזמן. אוקיי? אז... ובאמת הם גרו בצפת כל הזמן? כן, כן, בצפת, גם קבור בצפת, דרך אגב. יש גם את המקווה שלו. נכון, יש גם את המקווה, ויש לו היום אלפי תלמידים שנקראים גורי הארי. גורי הארי, ככה הם נקראים. אוקיי? אז ברשותכם אני רוצה לקחת אתכם לסיפור יותר ישן מהתורה, שגם מאוד מחזק וממחיש את זה, אוקיי? וזה הסיפור של נעמי, רות ורות. תשימו לב. שימו לב, תבינו כמה פעמים הסיפורים חוזרים רק כדי להחדיר לנו למוח עוד ועוד. זה לופים של סיפורים שחוזרים כי אנחנו לא מגיעים לשם פשוט. רות ונעמי ועורפה. אמרנו, הילדים של נעמי מתו, נכון? נשארו מי? נעמי, רות ועורפה. מה אומרת נעמי לעורפה ורות? אומרת להם, תשמעו, תחזרו לארץ שלכם. שובנה. אין לי מה לתת. כי אין לי מה לתת לכם. אין לי מה לתת לכם. עורפה מבינה שאין פה מה לקבל. מה היא עושה? מפנה עורף. אבל רות, שימו לב מה רות אומרת לה. אל תפגעי בי. לעזבך. אל תפגעי בי. אני מבינה את החוקיות האלוקית. אני מבינה שאני באתי לפה למילוי הנשמה שלי. אני לא משנה לי אם אני הולכת עם אחד או הולכת עם... אני לא באתי לפה לתפנוקים של ארמון. אני באתי לפה לגלות את חוכמת הנשמה שלי. אל תפגעי בי. אל תגידי לי לא לבוא איתך. אתם מבינות את זה? אתם מבינות את זה? היא לא מעניין אותה עכשיו. אז עורפה חזרה לארמון, וחיה כמה? עוד 50 שנה של מסאז'ים וקוקטיילים? אבל מי קיבלה את הכתר? מי? נכון, היו לה חיים אולי לא של ארמון, אבל מי קיבלה את הכתר? רות קיבלה את הכתר. רות קיבלה את הכתר. דוד הוא המלך, הוא סבתא רבא של דוד המלך, ממנה יצאה מלוכה. כתר. כתר מלכות היא קיבלה. מי מנהל את המלכות? דוד המלך. דוד המלך ספירת מלכות. אני לוקחת אתכם לעוד סיפור. מרים ומשה. עומדת ילדה קטנה, ומצילה את האח הקטן שלה. מסתכנת בהכל. אף אחד לא נמצא שם, לא אבא שלו, לא אמא שלו. לא. מי נמצא שם? מי מתייצבת? ותתייצב אחותו לראות מה יקרה לו. מתייצבת. מעניין אותה עכשיו לשמור על החיים שלה, אני צריכה להיות פה, אני צריכה להיות שם, היא נמצאת בלופים האלה שאנחנו מדברים עליהם? לא. היא בחוכמת נשמה. זה ברור? כן, יש מה שאני רואה לנגד כן, עיניי. כן. שהאנשים האלה רואים את הסוף. האנשים האלה רואים... מי לקראת מה? נבואה. הם חיים מציאות נשמה, אורלי. הם לא חיים משהו אחר. תראי, זה מאוד פשוט. זה או שאת חיה מציאות נשמה, או שאת עובדת אלילים. אין אמצע. אין אמצע. שכינה ואגו לא יכולים לדור במקום אחד. או שאת חיה שכינה, או שאת חיה אגו. עורפה חיה אגו. כי עורפה קודם כל מה היא חיה? תראי, אני אפשט את זה יותר. בואו נפשט את זה. אם אני מקמתת את מה שבאנו לעשות פה בשלוש מילים, כן? אנחנו באנו להיות, להרגיש נוכחים, להיות. אנחנו באנו לעשות ולקבל. אנחנו לא באנו קודם כל לקבל כל הזמן. אנחנו באנו להיות, להרגיש את הנוכחות שלנו, זאת אומרת, להרגיש את הנשמה שלנו, את בניית הקומה שלנו, לעשות בזכות זה שאנחנו מרגישים, ואז אנחנו נקבל באופן טבעי. באופן טבעי נקבל. כי מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה? תעשו ככה וככה, כי אני בא. תעשו ככה וככה, כי אני בא. אבל המצאת הוא קודם כל נתינה. קודם כל להיות כדי שתוכלי לתת. להיות, להרגיש את הנוכחות של עצמך, להרגיש את חוכמת הנשמה שלך. זה המקדש שלך. מהמקדש את יוצאת החוצה. ואז את עושה. אוקיי? זהו. זה שלושה מהלכים, לא יותר. אוקיי? עכשיו, עורפה
היא לא אמרה, אוקיי, קודם אני ארגיש את הנוכחות שלי, אחר כך אני אעשה, ואז... היא אמרה משם, רגע, מה, אני לא מקבלת פה כלום? טוב, שלום. מה שלי לקבל פה? שלום. ורות אמרה לה, אל תפגעי בי. אל תפגעי בי, אני רוצה את הקבלה האמיתית, לא עכשיו ללכת, אל תחזרי אותי לארמו, אין שם כלום. מה יש שם? מה יש שם? זה צל עובר. אני לא רוצה להיות צל עובר, אני רוצה לזהור לנצח. היא ראתה את זה, רות ראתה את זה. הבינה את זה. אני חושבת על המונח שאומרים כאן ועכשיו, אז יש משהו בכאן ועכשיו שהוא מאוד מצומצם. מאוד. אני חושבת על אורפה, היא ראתה כאן ועכשיו. בדיוק. אני צריכה את הקפה שלי. בדיוק. אמרה, מה אני עכשיו אלך עם האישה המבוגרת הזאת? מה לה ולי? מה אני עכשיו? ככה. אני לא אימא של מלך. מה זה לחשוב בקטע של אני? זה לחשוב קודם כל מה זה נותן לי. במקום להבין שאנחנו חלק ממשהו מאוד גדול. זה רק לראות את כאן ועכשיו, כן? בדיוק כך. בדיוק כך. אז זהו, אז דיברנו על רות כמובן, דיברנו על מרים, כן? שמרים גם, אותו סיפור, כן? מרים בעצם, מה היא עשתה? הצילה אותו. אבל יותר מזה, היא עשתה בדיוק מה שהארי הקדוש עשה, ובדיוק מה שרות עשתה. היא זרעה זרעים לגאולה של עם שלם. לגאולה של עם שלם. עם שלם. אבל היא לא יודעה שהיא הולכת לעשות את זה. אולי כן. אבל זה כמו שעכשיו יבוא בן אדם אחד ויעמוד מול כל המלחמה הזאת ויגיד, כן, לא מול כולם, כן, ויגיד, אני מאמין בדרך הזאת, ואני לוקח אותה עד הסוף. אני לא מאמין, אבל עכשיו בא לי ככה, או אני מאמין ועכשיו בא לי... אני מבין את זה עד הסוף. היא לקחה... עכשיו, האחד הזה יכול להיות שאנחנו בדור הזה לא נבין אותו, אבל בעוד 100 שנה, אנשים יחיו לפי מה שהוא חשב ואמר. אנחנו לא יודעים. היא ידעה את זה. בוודאי, היא הרגישה... היא הגיעה למדבר, שירת הים הייתה שירה במחולות ותופים. נכון. אם היא לא הביאה אותה מראש. נכון. לא. בוודאי שהיא הייתה נביאה. כבר בגיל 6 הייתה נביאה. אבל מי מקבל נבואה, נשמה? מי שיש לו נירוונה. אז היא הייתה בנירוונה עוד מגיל 6. נכון. הייתה בנירוונה, הייתה לה מחשבה נכונה. דרך אגב, הרבה פעמים, אל תזלזלו, ילדים מדברים לפעמים, יש לנו נטייה לשמוע אותם בחצי אוזן. אומרים דברים מאוד חכמים ילדים. נכון, בהחלט. השם קלקלים אותם. אז, זה נכון, נדבר על זה גם. אז בעצם אומרים, כן, שהקדוש ברוך הוא ברא, וזה מתקשר לחוויה, הקדוש ברוך הוא ברא עולם כדי להיטיב לנבראיו. שיהיו פה באור מופשט, שיהיו פה באור פשוט ומופשט. איזה כיף זה להיות בפלואו. ברא עולם להיטיב לנבראיו. מה זה אומר ברא עולם להיטיב לנבראיו? אז גם בזוהר הקדוש, גם הרמב"ם, גם הארי הקדוש דרך אגב, ועוד הרבה טוב, גם רש"י, הם אומרים שהקדוש ברוך הוא אוהב שלום. אוהב שלום, וגם אהרון הכהן קיבל כהונה, שזו הדרגה הכי גבוהה אצלנו, כאילו, מבחינתנו, כי הוא היה אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבם לתורה. על זה הוא קיבל לשים עליו את החושן, את האורים והתומים. נכון? תשימו לב מה מסתתר במילה שלום. במילה שלום מסתתר גם שלב, גם שלם וגם שלב. שלווה ושלמות במילה שלום. שלווה ושלום במילה שלמות. ובכן, כל עוד אנחנו לא מרגישים שלבים ושלמים, אז אנחנו בעצם בניגוד למה שמבקש מאיתנו הבורא. כי אם הבורא רוצה נירוונה, שלום ושלווה, ומה שקורה זה ההפך, מה זה אומר עלינו? זה אומר עלינו שאנחנו מסרבים להכיר ברצונו. שהרצון שלו לא מעניין אותנו. אנחנו, מה שמעניין אותנו זה הרצון שלנו. אורפה עכשיו רוצה ללכת לנוח. מה עכשיו היא צריכה ללכת למדבר? אני, הרצון שלי, רצונו לא מעניין אותי. אז מה קורה כשאני מתייחסת לרצון שלי ולא לרצונו?
נוצר ניתוק. יש ניתוק. כן או לא? בהחלט. אז כשאנחנו מסרבים להכיר ברצונו, ואני אומרת את זה בלב כבד, כשאנחנו מסרבים להכיר ברצונו, אנחנו בעצם לא מאמינים באלוהים. ואם אנחנו לא מאמינים באלוהים, אז במה אנחנו מאמינים? באלילים. כי אין אמצע. או שאתה מאמין בשכינה ובקדוש ברוך הוא, או שאתה עובד אלילים. אין אמצע. אין אמצע. זה או שאתה מאמין, או שאתה לא מאמין. עכשיו, אם אתה מאמין, אז אתה נמצא עם השכינה, ואם אתה לא מאמין, אז אתה נופל ללופים ולאגו, ואז זו עבודת אלילים, נכון? עבודת אלילים זה לא להשתחוות לפסל. את זה אנחנו מבינים שכבר לא עובד. עבודת אלילים זה להשתחוות לגוף שלנו, לאני שלנו, לרצונות שלנו, לפני שבאנו לפה להיות ולעשות, ישר לקחת. אז כן, כשאנחנו באים לפה רוצים רק לקבל, אנחנו בעצם עורפה, אנחנו לא רות. מאוד פשוט. אז בעצם החוויה שלנו זה באמת לרצות להיות מעל הסיטואציה. ומה זה להיות מעל הסיטואציה? זה דבר שחשוב מאוד להבין, כי בן אדם, כשהוא שלב והוא שלם, הוא לא רב עם אף אחד. כשבן אדם שלב ושלם, הוא לא תוקף את החושך. הוא זורח על החושך. הוא זורח עליו, הוא לא תוקף אותו. כל פעם שאתם רואים תקיפות, כל פעם שאתם רואים זה, אתם לא נמצאים בחוויה הנכונה. כי אם אנחנו מאמינים באלוהים, ואם אנחנו מאמינים בכוח הפנימי הזה, אז אנחנו זורחים. אז כל פעם שאת תוקפת מישהו, את אומרת, אני לא מאמינה באלוהים בעצם? את לא נמצאת בחוויה של הנירוונה. את לא זורחת על החושך. את תוקפת את החושך. אין לי שום לגיטימציה לתקוף אף אחד. בגדול, בעולם מתוקן, את לא אמורה לתקוף אף אחד, ואף אחד לא אמור לתקוף אותך. את אמורה לעשות סדר בעולם, לא כאוס. האדם בא לעשות סדר בעולמו של הבורא, לא כאוס. אז אם אנחנו במלחמות, אנחנו בכאוס, לא בסדר. אני ברשותכם אגיד משהו מאוד קשוח עכשיו, כן? 7 לאוקטובר, כן? אנחנו, באמת, עם ישראל, מה התפקיד של עם ישראל? להיות אור לגויים. אנחנו לא אמורים למלוך על הגויים, אנחנו לא יותר טובים מהגויים, אבל אנחנו כן אמורים לתת אור לגויים. ולמה אנחנו אמורים להיות אור לגויים? כי לנו יש תורה. התורה יצאה מעם ישראל, יצאה מאברהם אבינו, מיעקב אבינו, אנחנו יודעים את הסיפור, כן? עכשיו, אם אנחנו, כל התקופה של השנים האלה שאנחנו חיים במדינה, במדינת ישראל, היינו זורחים על החושך, זאת אומרת, זורחים על הערבים, אני לא אומרת ערבים, על המוסלמים, על מי ששונא, אם היינו זורחים עליו במקום לתקוף, או במקום לתת כסף, היינו נותנים מהות, אנחנו היינו חיים היום בעולם אחר לגמרי. אבל גם כתוב הבא להורגך שכם להורגו, זה גם כן עיקרון מהתורה. אבל יש נכון. פה איזשהו נכון. התנגשות בין הדברים. זה ברמה הפרקטית, אבל קודם כל אמורים להביא את הרוח למעלה. לא עשינו את זה, בואי. אני אגיד לך מה זה הבא להורגך. אני אגיד לך מה זה... יש לו גם חובה להגן על עצמו. אני אגיד לך מה זה הבא להורגך השכם להורגו. מה זה הבא? הנה תרגיל פרקטי, ותגידו לה תודה על התרגיל הפרקטי הזה בבקשה. תודה. מה זה הבא להורגך השכם להורגו? תרגיל פרקטי לחיים. עכשיו, בא לך מחשבה לא טובה. בא לך מחשבה עצבנית על מישהו, בא לך עצבנית. את אומרת למחשבה הזאת, סליחה, את מפריעה לי, את מצמצמת אותי, ואת מרחיקה אותי מהאור האלוקי שלי. אני מבקשת ממך לעזוב. זה הבא להורגך השכם להורגו. וברגע שאת תעשי את זה, בכלל לא תגיעי לריב עם מישהו. אף פעם. נכון, אבל יש איזשהו, אני חושבת, כמו שאני מבינה את זה, כן. בגלל המהות האלוהית שלנו, כן. יש לנו גם איזושהי
חובה לשמור עליה איכשהו. זה שלא צריך לתקוף, זה ברור העיקרון הזה. אבל מה אם... איפה תוקפים? יחתכו לי את היד. אם... צריכה לשמור על תראי, היד הזאת, כי חלק מהמהות האלוהית שלי... אם רוצים לחתוך לך את היד, אנחנו כבר נמצאים בדרגה מאוד נמוכה של מלכות. את מבינה את זה? אם מישהו רוצה לחתוך לך, להרוג לך, אז את רואה שאנחנו כבר לא נמצאים במקום הנכון. כי, תראי, לקדוש ברוך הוא, יש כיוון אחד לכל הנבראים. הקדוש ברוך הוא ברא, כולנו עם אותם תכונות. לכולנו יש עיניים, אוזניים, אף, פה, לב. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם אותם תכונות. ויש לו רק כיוון אחד בשביל כולנו, אין לו כמה כיוונים לכל אחד. הוא לא אומר, היהודים יהיו טובים, הערבים יהיו רעים, הצ'רקסים יהיו קשים. הוא לא אומר כזה דבר. כן, זה נכון. אבל הטבע של אדם הוא טבע לא טוב. עובדה שכבר מהמשפחה הראשונה אנחנו רואים את הרקע. למה? אנחנו רואים את הרוע. למה? לכן הוא נתן לנו את התורה כדי שיהיה לנו יפה מאוד. כדי שאנחנו נדע איך להתנהל בעולם הזה. נכון, התורה היא מפת הדרכים שלנו. אבל הטבע של אדם... אסתי, מה למדנו היום לפני שהבנות הגיעו? תלמוד תורה מעל כולם. תלמוד תורה כנגד כולם. אפילו מעל כיבוד הורים. אפילו מעל ביקור חולים. אפילו יותר חשוב מללכת לבית כנסת זה ללמוד תורה. למה? כתוב, נכון? קראנו את זה היום ביחד לפני שהגעתם. היא שאלה אותי איזו שאלה והגענו לזה. בדיוק מה שאת אומרת. תלמוד תורה הוא מעט כולם, כי ברגע שאת לומדת תורה ומבינה את זה, עכשיו, עם ישראל זכה, או שאולי, לא יודעת, אולי זה התיקון של עם ישראל, שהוא צריך להפיץ אותה בעולם. להפיץ אותה בעולם. אחד אחר לא הסכים. חבר'ה, הקדוש ברוך הוא יש לו רק כיוון אחד לכל הנבראים. אחרי שהוא שבר את לוחות הברית, הוא רצה לזה, אילולי משה, היה מציל אותנו. היה לו כמה משברים, גם עד לנוח. נכון. חבר'ה, לקדוש ברוך הוא יש רק כיוון אחד לכל הנבראים. ואם אתם לא רואים את כל הנבראים בכיוון אחד, זה רק בגלל שאנחנו נפרדים, בגלל אשליות, בגלל אגו, בגלל כל הדברים האלה, אנחנו לא הולכים איתו באותו כיוון. כל אחד לוקח את הכיוון שלו. מה עשתה אורפה? היא הפנתה עורף לכיוון. וכולנו פה מפנים עורף לכולם. נכון. אבל אתם מבינים, אבל מה הבעיה עכשיו? ופה זה הקאץ' ריטה. מה הבעיה עכשיו? בגלל שאנחנו לא הולכים באותו כיוון. ואנחנו נבדלים ונפרדים. ויש לנו אגו, ובגלל כל הדברים האלה, ריטה, אנחנו לא שומעים את בת הקול בתוכנו. אנחנו לא מגיעים לשבת. בת קול זה סוג של תקשור, שנמצא בכל אחד ואחד מאיתנו. לכל אחד יש את הבת קול הזאת. דרך אגב, הרבה פעמים אתם גם מדברים איתה ולא יודעים שזאתי. אתם לא מבינים את זה. אני לא יודעת אם אתם ביניכם לבין עצמכם, כן, אבל הרבה פעמים יש בת קול שכאילו אנחנו ממש מרגישים שאנחנו מדברים עם עוד מישהו בתוכנו. כשאנחנו לא נמצאים בנירוונה, קשה מאוד לשמוע את הבת קול הזאת. אני התחתנתי מבת קול, מה את מדברת? את התחתנת מבת קול? כן, אם לא היה את הקול שאמר לי, לא הייתי מתחתנת. באמת? בבקשה, הנה דוגמה חיה. היא התחתנה מבת קול. מדהים. ואחר כך עזבת אותו? לא, הוא נהרג. כן. אדוני אלוהיך הולך לפניך, ושלחתי מלאכי לפניך. מה זה לפניך? גם מנחה את הדרך וגם פנים. מלאכי הוא לפניך, הוא בפנים, והוא מראה לך את הדרך. זו הבת קול שאנחנו מדברים עליה. והבת קול הזאת, אי אפשר לשמוע אותה אם אנחנו לא בנירוונה. שתי זה. השיעור נגמר.